עורך הדין שי אליהו הוא שותף במשרד עורכי הדין גינדי כספי. הוא חבר מן המניין בוועדת הקניין והמקרקעין של לשכת עורכי הדין. הוא עתיר ניסיון בפרויקטים של תמ"א ומייעץ לחברות מובילות בתחום. בין היתר שי מלווה פרויקטים שונים והוא יושב ראש הדירקטוריון של נאות חריש, אחד הפרויקטים הגדולים אולי בארץ במסגרת הקמתה של עיר חדשה בישראל. בנוסף, שי מעניק ייעוץ משפטי בהתנדבות לעמותות שונות, והוא ידבר איתנו על איך עושים את זה נכון, איך נכנסים לפרויקט תמ"א ברגל ימין. שי? טוב, ערב טוב כולם, עורך דין שי אליהו. אני עוסק, משרד שעוסק הרבה בנדלן, ובתוך זה גם הרבה התחדשות עירונית. בכמה דקות שיש לי, צריך הרבה יומרה לנסות להסביר איך עושים את זה נכון, כי עוד לא נמצאה הנוסחה לזה, אבל ננסה. אז תמ"א 38, מדברים על זה, כותבים על זה, חושבים על זה, עושים את זה, אבל תנו לי להפיל אתכם מהרגליים. זה אחד הפרויקטים הסבוכים שיש בנדלן. מי שעשה בוודאי יסכים איתי. אם אנחנו נסתכל רגע על הסכמה של עסקאות, אם הבסיס שלנו עסקת מחר של דירה, עד כמה שאפשר לדבר מונחים פשוטים של עסקת נדלן, אז עסקת מחר, אחרי זה יש לנו עסקת שירותי בנייה, אחרי זה עסקת קומבינציה, מעל הכל יש לנו עסקת התחדשות שמגלמת בעצם את הכל. זה פרויקט סבוך, זה פרויקט לא פשוט, וננסה בעצם להבין למה. קודם כל, יש מי שקורא לזה התקדשות עירונית, כי זה באמת, יש בזה הרבה אלמנטים של התקדשות. הוועדה המקומית, יזמים, חברי בניין, בעלי דירות, כולם נגד כולם, מנסים לייצר מזה משהו, ובתוך זה יזמים שכל אחד רוצה את הפרויקט, וזה לא פשוט. כלל ראשון בנדלן, אני אגיד לכם, כל יזם שנה א', זה ודאות. ודאות, שאני נכנס לפרויקט, אני צריך לדעת למה אני נכנס, מה ניתוח הזכויות, מה הזכויות שאני מקבל, ומה אני יכול לעשות. תמ"א 38, אין לנו את זה. תמ"א 38 בעצם יצרה מסגרת נורמטיבית של תוכנית שאפשר להוציא מכוחה היתר, במסגרת רישוי, ישר מתוכנית מיטה ארצית, להוציא היתר, ובעצם את כל הצרה של המדינה של לחזק מבנים ולגן חיי אדם זרקו על הוועדה המקומית. הוועדות המקומיות לא תמיד ידעו איך להתמודד עם זה, חלקם קיבלו את זה באהבה, חלקם דחו את זה, חלקם עשו יותר לעצמם. אפשר לראות כדוגמה, ראשון לציון, 2008, מיד אישרה תוכנית שהכפילה את הזכויות, אפשר להכפיל בניין, אחרי זה הפקידה תוכנית שאומרת שבעצם אין תמ"א 38, בעקבותה הבאה בת ים, רמת גן וועדות מקומיות אחרות שרצו פרויקטים של תמ"א 38. הנה התבשרנו רק בימים האחרונים שהרצליה בעצם סוגרת את השערים גם היא על תמ"א 38. אנחנו לא יודעים לאן זה הולך ואיך זה מתפתח, ועם המציאות הזאת צריך לייצר פרויקטים. עוד דבר, מדובר בעסקה במושה. יש לי ריבוי בעלים, ריבוי בעלי דירות. לא קל לעשות עסקה שיש ריבוי אנשים, אתם יודעים את זה, אומרים, שני יהודים, שלוש דעות. זה לא צחוק. לעשות עסקה עם אנשים, על הדירה שלהם, על הבית שלהם, עם החשיפה הרגשית שקשורה בזה, זה לא קרקע, זה דירה, זה בית. ועם כל המטען של כל השנים, עם זה הם באים לעסקה. ואתם רואים, מי שראה את זה ומי שעשה את זה, אתם רואים במסע ומתן, מגיע הדייר בקומה ראשונה וכועס על הדייר בקומה שנייה, למה הוא לא קושר את השקית זבל, ולמה הכלב משתין במעלית, ולמה לא שילם ועד, אם בכלל יש מעלית, ורואים הכל מהכל, ומתוך כל זה צריך לייצר בסוף עסקה. קחו את זה, לצד זה יש הרבה חוסר ניסיון. תמ"א 38 בסוף היא תוכנית שקיימת 13 שנים, תפסה תאוצה בשנים האחרונות. לא ראינו הרבה מדי פרויקטים מסתיימים, וגם זה תהליך של התבגרות, של התפכחות. גם הוועדות המקומיות פתאום התחילו לראות שרצו בזה, פתאום התחילו לראות שהעומסים על התשתיות לא מאפשרים את זה, שיש בעיות תנועה, בעיות חניה, גם מבחינה אלקטורלית, לא רק מקצועית. אם בהתחלה היה מי שבעד, היום מבינים שכל מי שבעד, יש אולי שלושה שכנגד, אז אולי גם זה לא טוב לי כחבר מועצה. מורכבות מימון, לקבל ליווי בנקאי, לקבל ליווי פיננסי לעסקת תמ"א 38, שבסוף היא לא עסקה גדולה מדי. עסקה יחסית קטנה, יש יותר קטנה, יותר גדולה, אבל הן לא עסקאות גדולות מדי, עם הרבה התעסקות, הרבה מעורבות, גורמים פיננסיים לא אוהבים את זה. העלויות גבוהות יותר, הרמת הדרישה, הדרישות גבוהות יותר, ומזה צריך לייצר גם כנסקה, לייצר ליווי, שזה לא פשוט כשלעצמו. מאחרים, כמובן, ניסו להסדיר את זה בחוק, אבל עדיין מסתובבים הרבה מאחרים, מארגני חתימות, הפכו להיות גם חסם של העניין הזה. ובסוף, בסוף, בסוף, כל המורכביות האלה יוצרות לנו עסקה שהיא מאוד מאוד קשה לביצוע. אז איך כן אפשר לעשות את זה? איך כן ניכנס לפרויקט בעיניים פקוחות, ובכלל נגיע להחלטה שאנחנו רוצים ללכת? אז דבר ראשון, הייתי מסתכל על שני פרמטרים ראשונים, שזה אחד, ועדה מקומית,
שתיים, כלכליות. אם אין לי כלכליות, אין לי מה להיכנס. אני לא יכול לייצר בתמ"א 38 כלכליות יש מאין. כנראה פרויקט של תמ"א 38 בדימונה לא נראה בשנים הקרובות, כי ערכי הקרקע לא מספיק גבוהים כדי לייצר עסקה. וועדה מקומית, כשאנחנו יודעים שהמדיניות של ועדה מקומית היא לא תומכת תמ"א 38, לא הייתי שם מאמץ רב באזורים האלה, למרות שאנחנו יודעים ששלטון מתחלף, אנשי מקצוע מתחלפים, גם גורמי הרישוי מתחלפים, אבל עדיין זה קשה כשלעצמו, מבלי להיכנס כנגד הוועדה המקומית, למרות שתמיד אפשר לערער וללכת להרכאות, אבל אני לא חושב שהפרויקט בסוף שווה את זה. מעבר לזה, נציגות, כדי להצליח בתמ"א 38, אנחנו צריכים למנות נציגות, ואני אומר את זה לבעלי דירות, והבניין, בעלי הזכויות צריכים להבין, ומי שרוצה להציג את עצמו כנציגות, צריך להבין שיש עליו חובה לא מבוטלת, הנציגות צריכה להיות מסורה לתהליך, צריכה להבין את התהליך, האנשים של הנציגות צריכים להיות עם מאפיינים של גישור, של פשרנות, של הובלה, של הבנת התהליך. לצידם אנשי מקצוע, יועצים, יועצים שיש להם ניסיון, יועצים שעשו, שחשו, שליוו, שיש להם ניסיון חיובי, שמבינים את התהליך, כי כשיש יועצים טובים בתהליך, אגב, משני הצדדים, אז הם הופכים להיות חלק מהפתרון ולא חלק מהבעיה, כמו שאנחנו הרבה פעמים רואים, ואנחנו מתמודדים מול גורמים שלא תמיד מבינים. ומעבר לזה ומעבר לכל אולי, זה יזם, כדי שיהיה פרויקט טוב, אנחנו צריכים יזם טוב, יזם שעשה פרויקטים והצליח פרויקטים. ואגב, גם אני זוכר את השיחות שלי בתחילת הדרך עם בנקים, ואמרנו, איך אתם מאשרים פרויקט שאפילו היזם לא מוכר ואין לו ניסיון, וזה בסדר, כי התמ"א חדשה יחסית ואין לה יותר מדי, אין בה יותר מדי ניסיון, גם לחברות נדל"ן שעשו, לא בהכרח יש להם ניסיון בתמ"א 38, אז גם הבנקים, אני זוכר שהיו אומרים, שאם היועצים טובים ומנוסים ועם שם, אז יכול להיות שנסתפק בזה. מבחינה כרונולוגית, להתחיל פרויקט של תמ"א 38, אם ניכנס רגע לראש של הדיירים, אז כמו כל דבר צריך אספה ולקבל החלטה. ברגע שמתקבלת החלטה באותה אספה למנות נציגות, הנציגות, הדבר הבא שתצטרך לעשות זה למנות עורך דין מטעמה, שוב, עורך דין מנוסה, שעשה, שיודע, שמבין את התהליך, עד כמה שניתן ועד כמה שמאפשר הפרויקט, למנות, אם אפשר בשלב הזה כבר, מפקח מטעמם, שמאי מטעמם, אדריכל, זה לא עובד בכל הפרויקטים, אבל אם זה מצליח מה טוב. בהמשך לזה, מתחילים לאתר את היזם, זה יכול להיות במסגרת קול קורא, זה יכול להיות במסגרת סוג של מכרז, זה יכול להיות במסגרת פנייה ליזמים מסוימים, שנגיד בנו באזור או שיש להם ניסיון, משם מתחיל באמצעות היועצים, המסע ומתן שמתחלק בעצם לשני שלבים, המסע ומתן המשפטי והמסע ומתן המסחרי, שגם את זה, בסופו של דבר, מי שמוביל את המסע ומתן הזה, זה דיירים, זה נציגות שלא תמיד יש להם את הידע, ולכן הם עושים את זה ביחד עם היועצים. כל התהליך הזה, התהליך של בחירת היזם, ואחרי זה בעצם סגירת החוזה. ברגע שיש לנו חוזה, אנחנו מעבירים את זה אחר כבוד לכל הדיירים, כי עם כל הכבוד לנציגות, אין לה בעצם מנדט לאשר פרויקט על חשבון הדיירים. כל אחד ואחד מהדיירים, עד האחרון שבהם, צריך לאשר את זה, ולכן החוזה עובר עם פרק זמן מכובד שהספיקו לעבור עליו ולהבין אותו לדיירים. לאחר מכן, עושים אספה כללית, עושים כנס, מגיע עורך הדין, מגיע הנציגות, מגיע היזם, מתחילים להסביר את הפרויקט, כל התהליך שעברו, כל ההישגים של המסע ומתן, ומתחיל המסע של ההחתמות, שהוא מסע שהוא לא קל כשלעצמו, וכאשר בתהליך אנחנו מזהים אנשים שלא רוצים בפרויקט, אז אני יכול להגיד לכם שרוב האנשים לא באמת סרבנים, הם לא תמיד מבינים את התהליך, לא תמיד מרגישים שקשובים להם, לא תמיד הם מרגישים שעשו עבודה טובה. אם נסכם את זה, זה פרויקט לא קל, פרויקט מורכב, צריך לבוא עם הרבה עצבים לתהליך הזה, ולהבין שרק בעבודה מאוד מאוד מסודרת ומאוד מאוד קפדנית אפשר להצליח. שיהיה בהצלחה. תודה.